גם המורי לא ידע את התשובה, למה זהרה תמיד בוכה. היא חיכתה לו עד היום האחרון שלה, ואיש לא ראה. היינו אז 9 אחים על מטוס, תכשיטים השארנו מאחור. גם תאריך לידה ושם חדש אמרו לנו לבחור. יוסף, לאן הלכת? איך שעלינו מתימן בדיוק נולדת. יוסף, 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 עיוני לא נשכחת. תמונה אחת באוסף שבה חייכת. כשבדרך שדדו אותנו שודדים, המשכנו אין ברירה. לקחנו אז איתנו את הגת, את הבגדים, ספרי תורה. היו לסבא הרבה חלומות בתוך עיניך חומות. הפסקנו כבר לספור באיזה גיל היית אמור להיות. יוסף, לאן הלכת? איך שעלינו מתימן בדיוק נולדת. יוסף, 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 עיוני לא נשכחת. תמונה אחת באוסף שבה חייכת. ועד היום אני עוד מאמין שאתה בסדר. יוסף, לאן הלכת? איך שעלי